היי לכולם, ברוכים השבים לסרטון חדש. אני ממש מקווה שהתאורה טובה. לפעמים גם יש יותר מדי שמש. היום אני רוצה לעשות לכם את סרטון מומלצי החודש. חמשת הפריטים שעשו לי את החודש, כמו שאתן יודעות, אני מנסה וחוקרת וחיה עם מוצרים וקוסמטיקה ודברים טובים. וכשאני מוצאת את ההולי גריל, את הוואו, שמעיף לי את הסכך, כמובן שעבדכם הנאמן כאן כדי להעביר את זה הלאה. מי שעוד לא רשום לערוץ, לחיצת כפתור, כלילה וזריזה, ואתם מפרגנים לי וגם חלק מכל הטוב שקורה כאן, אז שווה. אני רק רוצה להגיד קודם כל גילוי נאות. הרבה מהמוצרים זה מוצרים שהם שיתופי פעולה שאני עושה באינסטגרם, מוצרים שנשלחים אליי כבדיקה, מוצרים שנשלחים אליי כמתנה הביתה, ורק אחרי שאני באמת מנסה, אני יודעת להמליץ לכם בחזרה. חוץ מזה שהרבה מאוד פעמים יש לי קודים והנחות היסטריות על המוצרים האלה. אז אם אתם עדיין לא עוקבים באינסטגרם, זה הזמן להצטרף גם שם. המוצר הראשון שאני חושבת שהוא עשה לי ברמות את החודש, זה הפריימר המושלם הזה של סמאשבוקס. בבקשה, בבקשה. כן כן, הפריימר הזה של סמאשבוקס, בכללי אני מתה על סמאשבוקס, הם אלופים בפריימרים, בכל הסודות של מה שמים על האור כדי שהמייקאפ והאיפור יחזיק כמה שיותר זמן ויראה כמה שיותר וואו. אז זה לא סתם כאילו לשים מייקאפ, כן? התאפרתי. יש גם טריקים קטנים מאחורי, אז אני מתה על פריימרים. הפריימר הזה נקרא ויטמין גלו, הוא בעצם מבוסס על ויטמין B, C ו-E, ויש לו קצת ריח כזה של תפוז עדין עדין. אני באופן אישי שונאת ריח של קלמנטינות ותפוזים, אבל כאן זה עדין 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 וזה מרגיש נורא פרשי, נורא בריא, נורא כזה טבעי ולא איזה ריח מעובד, וזה מהמם בעיניי. הוא מסדרת פוטו פיניש, שזאת הסדרת פריימרים בעיניי הכי טובה בעולם. מה שאני אוהבת בו זה שהוא נותן גלו וברק ווואו, אפקט וואו לאור, ושומר על האיפור שעות, כאילו אני שמה את זה והאיפור לא זז, אז זה מגיע בצורת מרקם ג'ל כזו, אני אראה לכן, סליחה על התאורה כמובן, נראה לי שאתן יכולות לראות, וזה ג'ל נעים כזה, מורחים את זה על היד, זה טיפה לסמיך, ככה זה אמור להיות, אבל זה מתייבש ומתקבע וזה לא שומני, שזה ריח מהמם וזה נעים בטירוף. את המוצר הזה שמים ממש שנייה לפני המייקאפ, זאת אומרת קרם עיניים וקרם פנים וסרום ווואטאבר, קרם הגנה, ורק אחרי זה, השלב הראשון שאת שמה לפני המייקאפ, האחרון, סליחה, זה זה. אז פריימר שמים לפני המייקאפ, ואני מאוד מאוד ממליצה על הויטמין גלו המהמם והפרשי הזה של סמאשבוקס. המוצר הבא שאני רוצה להמליץ לכם זה מוצר שאני קיבלתי במתנה במסגרת היותי שנבחרתי להגיע לפרימיירה בזום של ארמני, של הסדרה החדשה של לומינוס סילק, במסגרת הפרימיירה בזום שרק אני ועוד שתי ישראליות הזמנו אליה. וואו, זה הכי מרגש שקרה לי ever. אז קיבלתי מוצרים במתנה, ואחד המוצרים שקיבלתי זה את הקונסילר החדש של ארמני. כבר אני יודעת שעולות שאלות, מיה, איפה אפשר לקנות מוצרים של ארמני? כן, אני יודעת שזאת בעיה להשיג מוצרים של ארמני כרגע, אין מה לעשות, זה הפרימיום של הפרימיום, והם לא מחזיקים אתרי אינטרנט כמו ששנל לא מחזיקים אתרי אינטרנט. טוב, אבל אנחנו ממש או שנייה לפני או שכבר נפתחו החנויות, נראה לי שכבר נפתחו החנויות, אני אומרת את זה כי הסרטון הזה עולה באיחור של יומיים ואני מקווה שהחנויות נפתחו כבר ולא היה שום קרייסס חדש. אז יש בוטיק של ארמני בקניון רמת אביב, בוטיק קטן, וכל היופי והטוב בעולם הזה נמכר בבוטיק. אז ברגע שהבוטיק חזר לפעולה אפשר כבר ללכת ולקנות, ולדעתי גם יש איזשהו מספר טלפון שאפשר להתקשר ולעשות הזמנה, ואני לא בטוחה, תבדקו. אז זה הקונסילר החדש של לומינוס סילק, כמו שאתן יכולות לראות, הוא נראה בדיוק כמו הקונסילר הקודם. אני לקחתי את מספר 5. מה שאני אוהבת בקונסילר הזה זה כמה דברים. אחד, המרקם שלו נעים ברמות, משי, משי, מלטף, נעים, נותן כיסוי נהדר, אבל לא כבד. באמת, אני חושבת שהוא הקונסילר שאני אוהבת
אחד הכלילים שהיו לי, ובדרך כלל אני לא אוהבת קונסילרים מאוד כלילים, אני אוהבת כזה שיש כיסוי, אני אוהבת להיות פורצלן, כבר דיברנו על זה, אבל עדיין כמה שיותר טבעי, כמה שיותר טבעי, כן, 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 כן. אז אני חושבת שזה הקונסילר הכי עדין ולייט מכל הקונסילרים שהשתמשתי בהם, אבל עדיין האיכות שלו והמרקם פשוט מהמם. אז נגיד אם אני לא הולכת לאירוע טירוף, אלא ליום יום, זה הקונסילר. אז לומינוס סילק ארמני מומלץ ביותר. ורגע לפני שנעבור למוצר השלישי, אפשר לדבר על זה? כמה ערך לי השיער? די, אני לא עשיתי עם בייביליס, אני רק חפפתי, ובאמת אני מרגישה שלשיער שלי כבר אין צורה, אין לו אופי, אופי זה דבר הכי חשוב בעולם, וכאילו מג'רמם לי קצת. אז מה אתן אומרות? שאני אחזור לקרה כזה כאילו, רגע, רגע, כזה, כזה, כזה כאילו, נחזור לזה, אני אשים תמונה ושתראו אותי עם קרה, זה סטייל בטירוף, אבל זה כאילו, זהו, זה מה יש. ככה אני נראית forever, כאילו, אם יש לי קרה, כל הזמן נראית אותו דבר. לא יכולה לאסוף ולעשות צמות וקוקו אסוף, כמו שאתן רואות שאני מגוונת כאן ובאינסטוש, פתאום קוקו ופתאום צמה ופתאום זה. כשיש קרה, יש רק קרה. אז מה אתן אומרות? תעזרו לי להחליט, כי אני משתעממת פה ברמה לא נורמלית, ובשביל להמציא את עצמי אני כל יום חושבת על קוקייה חדשה וצמה חדשה, ודי, אין לי כוח יותר, זה יותר מדי עבודה בשבילי. אז מה אתן אומרות? בתגובות עכשיו, קרה, כן או לא? המוצר הבא, מוצר משנה חיים, זה הקרם עיניים של סבוקן. וואו, איזה סימפוזיון אני עושה לקרם עיניים האלה, כבר, אז זה, כבר ראיתן את זה באינסטגרם. אז עשיתי גם כאן סקירה על סבוקן ועפתי על המוצרים של הסדרה, מוצרים מעולים מעולים מעולים, וגם כל כך הרבה בנות היו מרוצות מהרכישות שהם עשו בעקבותיי, אני מאושרת באמת. אבל כשעשיתי את הסקירה הזאת, אז זרקתי כזה טיזר לסבוקן ואמרתי להם, מה? איך לא שלחתם לי קרם עיניים לנסות? כאילו, אני... טוב שאני לא מדברת על בערך חצי שנה על זה שאני מחפשת קרם עיניים שהוא מספיק וואו בשבילי ולא מוצאת. עם כל המתנות ששולחים לי ועם כל המוצרים ששולחים לי לסקירה, לא מצאתי עד עכשיו קרם עיניים שהוא מספיק וואו. ואז הם שמעו את הבכי הזה ושלחו לי את הקרם עיניים הזה. בייסיק. אבל הוא כל כך טוב. הוא מעולה. בדיוק הם תפסו אותי בתקופה שבה יש לי ממש ממש עונת מעבר הזאת מחרידה. יובש מתחת לעיניים. מכירות את זה שאתן שמות קונסילר וקצת מתקלף כזה כאן בפנים? כי כל האזור של העיניים יובש וכבר אני לא יודעת מה לעשות בשביל להחיות כאילו מה, מסכות, מה עוד אני יכולה לעשות? עד שניסיתי את זה, לא נעים לי להגיד לכם, באמת התוצאות היו מיידיות בקטע מטורף. באמת, כאילו שמתי את זה, והעיניים שלי היו פשוט רבויות בטירוף מלחות. הקרם הזה מגיע בצנצנת של 30 מיל, בדרך כלל קרמים לעיניים מגיעים ב-15, אז זה סופר מפנק, המחיר של זה מטורף, ומי שפספסה את ההטבה שלי על זה, סורי, תעקבו באינסטו, שהייתה לי הטבה מטורפת, אבל עדיין זה שווה את המחיר, כי זה עדיין לא במחיר גבוה, בטח לא בשביל איכות המוצר. כל מי שצפה בי עכשיו ומחפש את קרם עיניים, הקרם הזה יתאים לכל סוגי העיניים, לאור יבש, לאור רגיש, לאור שומני, לאור מעורב, לאור רגיל, לכולן, ואתן תודו לי של החיים, כי אני פאקינג עשיתי על זה מחקר, ואני מצאתי את המוצר. בשביל זה אני פה, זאת העבודה שלי, כן? הקרם הזה מכיל חומצה היאלורונית, כמובן אתן יודעות, זה תורם להפחתת מראי הקמטוטים בעיניים, ואין בזה שום דבר פסול, זה מתאים גם לבנות צעירות, וגם לבנות שמשתמשות במוצרים שהם אנטי-אייג'ינג, זה מתאים לכולם, מומלץ ברמות. אוקיי, המוצר הבא משנה חיים גם בקטע אחר, החודש אני און... פוינט, כל המוצרים המטורפים נשלחו אליי ואני כאן כדי להמליץ לכם. איך אני מרוצה, זה אומר שאני ממש טובה בעבודה שלי כשאני מוצאת מוצרים שהם וואו. אז המוצר הזה ממש משנה חיים, הוא נקרא, רגע אני אראה לכם אותו, פריימר לאפאפיים. וואט? פריימר לאפאפיים, הוא נקרא סמשבוקס כמובן, פוטו פיניש לש פריימר. כל מי שטעתה על עצמה איך הריסים שלי, גם בטח עם האור פה, איך תראו משהו בכלל, איך הריסים שלי ככה עומדות גבוהות ונראות וואו, לא, ממש לא, לא עושה חמה, לא הדבקה, לא הרמה, it's too much for me, לא תודה, לא בשלב זה. כל מה שאני כן עושה כרגע זה שמה פריימר לריסים. עכשיו תקשיבו, הפריימר הזה הוא שקוף, הוא אפילו לא שקוף, הוא לבן.
אנחנו פשוט, כמו שאנחנו שמות מסקרה, אנחנו שמות את הפריימר הזה, מה שזה עושה זה מאבד את הריסים, זה מרים אותם, כן כן, אשכרה מרים את הריסים, מפריד אותם ועושה להם אפקט וואו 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 וואו, זה כאילו באמת משנה חיים, זה מרים ופותח, ואז אחרי זה את מסיימת, עוברת למסקרה, לא משנה איזה מסקרה את שמה, כל מסקרה שאת שמה, הריסים נעמדות כמו בובה במוזיאון, וכל המסקרות האהובות עליי, ניסיתי אותן אחת אחת עם המוצר הזה, זה מטורף. אם אתן לא בנות ששמות מסקרה, אל תשתמשו בזה, כי אז יישאר לכם קצת לבן, אבל המסקרה שחורה צובעת את הלבן, אוקיי? שמים את זה לפני מסקרה, לא שמים את זה בלי מסקרה, זה לא מעגל ריסים, טוב? סבבה. המוצר האחרון שאני רוצה להמליץ לכן היום זה בוסם. הזמנתי באינטרנט בוסם חדש שראיתי כל כך הרבה נשים שאני מעריכה ממליצות עליו ואמרתי וואו, כאילו גם כאילו קורונה ואין כל כך איפה להריח בסמים, כאילו יש, אני יכולה טסטרים וזה, לא יש סבלנות, אני מענה מצלן למען האמת, פשוט יזמין את זה הביתה. מה יכול להיות, כאילו, הזמנתי את הבוסם הזה והתאהבתי. הבוסם הזה נקרא איריס של פראדה, זה בוסם סופר מפורסם, מאוד יוניק, מאוד מיוחד. חשוב לי לציין, אני לא בטוחה שכולן יתחברו לבוסם הזה, אז אני לא רוצה, הוא גם לא זול, אז אני לא רוצה להמליץ לכם לקנות אותו לפני שאתן מריחות אותו, אוקיי? Fair enough. יש פה את כל הנרסיסויים שהמלצתי לכם שזה כאילו go to, מסחרי, מתנה מושלמת, אין אחת שלא אוהבת, נורא קשה לא להתחבר, אבל זה קצת יותר מיוחד. אם את עכשיו צופה בסרטון הזה ואת אומרת, יורך, אני אוהבת ריחות ממש מיוחדים, שאף אחד כאילו לא כזה מכיר, ריח מיוחד, לא ריח מסחרי, כנראה שאת אוהבי את זה. אז הבוסם הזה יש לו ריח נורא נורא מיוחד, זה קצת מלחיץ כי כאילו הצבע של הבוסם הוא כזה צהוב ירוק, אבל אני אפילו לא יודעת לתאר, יש לו ריח של מקלחת, של קוטור, סבבה? יש לו ריח כאילו התקלחתי עכשיו באיזה בית מלון, והיה שם איזה מוצרים קוטור, שמישהו השאיר לאיזה כוכבת הוליוודית, ובמקרה עברתי שם, אמרתי, טוב, אני אנסה, אני אשים על עצמי. יש לזה באמת ריח יקר, כאילו, איכותי, ריח מיוחד, ריח של מישהי נורא מיוחדת, שהיא עוברת ברחוב, ואת מסופת את הראש, ואת אומרת, יו, איזה ריח טוב, מעניין איזה בוסם זה, וואו, ואיזה יפה מה שהיא לובשת, וואו, והתיק של ההיסטרי, וואו, ואיזה סטייל, איזה מכירות את אלה, כזה, זה כאילו הבוסם הזה. לוקח רגע להתרגל אליו, הוא נורא מיוחד, אני באופן אישי, בשביל לעדן אותו, אני משלבת אותו עם המולקולה 0-1 שלי, שכבר המלצתי לכם כאן, אבל לגמרי אפשר ללכת עם זה גם בלי, זה ריח דומיננטי, זה ריח סופר מיוחד, ממליצה שוב, ממליצה לכולן להריח את זה לפני, סבבה, לא לקנות הליבר, לשים את זה עליכן, להסתובב עם זה יום, לראות איך המחמאות, מה הדיבור, ואז להחליט אם אתן רוצות, מאוד מאוד אהב, יש לזה את הבקבוק הירוק, פראדה, האמת שכן, פראדה ידועים בבסמים שהם מתוקים, היה לי פעם את הקנדי של פראדה והוא היה ממש מתוק, אבל זה לא מתוק בעיניי, לא יודעת, אהבתי את זה מאוד. זהו, זאת פינת ההמלצות שלי להיום, מקווה שנהניתן, חשוב מאוד, אם תרצו לפרגן לי, תכתבו לי תגובה, תשלחו את הסרטון הזה לחבר או חברה שלא מכירים אותי, תעזרו לי לגדול כדי שאני אוכל להביא לכם מתנות ועטבות ומלא פעילויות שוות כאן. וזהו, אני מתה עליכן, מתגעגעת כבר עד הסרטון הבא. I love you, ביי.